יושב לי כל יום על אותו כיסא נועה. יש לי זמן, אני לא ממהר. יש לי רותי ואסתר ונועה, רק ללאה במסעדת אחר. בתשרי נכנס לכלא ראש עיריית בת ים, בחשבן חבר הגיע זה מרמת גן. בכסלב מאור יהודה בטבת אילת, ראש בסגן עיריית חדרה בבית משפט. תקשיבו, שלח לכם דש לו פוליאנסקי, בדיוק הוא שטף את הטריס. יש מעטפה מטלנסקי, לחבר'ה שלח קצת דמי כיס. הכלא, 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 הכלא זה בית הבראה. החשמל, הקלו לי מצבר, מנהל המים, סתמו לי באר. ראיתי שאני מתדרדר למשבר, התחלתי עוזר. אבל עברנו את פרעה. מזמר. היא אמרה לי מספיק, אתה לא מעודכן, תתעורר, תהיה בעניין. ואז היא דיברה המון כשהלכנו לישון, ואמרה לי אוהם או אני, לא זורק אותם, לא, אני לא יכול. איתי יחד כל חיי, הכל הם יודעים עליי. גבר אחר, הגדקס תמיד יישאר. דחילק תמזוג לי ערק, דחילק אני יבש, הערק נורא יקר רק, התחלנו להתייאש. אין ערק נלך על בירה, אין חצי אז תן לי שליש. חביבי אני בלי בירה, יגידו עליי קדיש. יקר הערק אולי מחרק, הנה ענרבק, תפסיק להרבב אותי, תחילה. מוצ'ו כבר על הבוקר אני